לאדם לא היה ניסיונות ולא היה קשיים, הכל היה חסר. אני רוצה להגיד לכם משהו מפחיד. בעל שם טוב הקדוש אומר, הרי העולם הזה איך הוא בנוי? ניסיונות, קשיים, בלבולים, זה העולם הזה, כך הוא בנוי. האדם הולך, רוצה להתפלל, יש לו הפרעות. רוצה ללמוד תורה, יש לו הפרעות. רוצה לקיים מצוות, יש לו הפרעות. כל הזמן בלבולים במחשבות, כל מיני עניינים, כל מיני... העולם הזה! לא צריך להגיד יותר מזה, העולם הזה זה כבר עונה על הכל. אמר בעל שם טוב, היום אנחנו אומרים, אוף, הלוואי יגיעו ימות המשיח, נוכל לשבת, שתחת גפנו, תחת עינתו, לעסוק בתורה, בלי בלבולים, בלי יצר הרע, תצפוני הרחיק מעליכם. ונתתי לכם לב בשר. סירותי את לב האבן מבשרכם, זה תכן בשר. הוא מבטיח. נו, ילך לב האבן, היצר רע זה יעוף. אז מה עכשיו? זה, אנחנו מתגעגעים לימים האלה. ואנחנו מחכים, מחכים שזה כבר יגיע. וואי, אין שאיבוד מלכויות, אין שאיבוד יצר הרע. וואי, איזה, איך קוראים חבר'ה, איזה סטלבט. יושב ונהנה מהתורה. כולם ידיעו אותי מקטנה מעד גדולם, ומלא הארץ זה היה את השם כמיים לים מכסים. פשילי פלאות. אומרת הגמרא, מביא הבעל שם טוב, אומרת הגמרא, כי יבואו ימים אשר תאמרן לי בהם חפץ. מה זה יבואו ימים אשר תאמרן לי בהם חפץ, אומרת הגמרא? על איזה ימים מדובר שאין לי בהם חפץ? אומרת הגמרא, אלו ימות המשיח. אין לי בהם חפץ, חיכינו לזה. כולנו עכשיו שומעים, השתבח שמו לעד, לפיד, בנט, ההוא השלישי, חבר של פוטין, זה מרוסיה, חברות שלו, גם כן, זה ליברמן הזה. אנחנו שמחים, הנה יש לנו ממשלה, מלכות תהפך למינות, התקיימה במלואה. הנה אנחנו רואים שם בית משוגעים, מתחיל. פוטין משתולל. יש שם בלגן, יריות, פצצות, הרוגים, בר מינן, אלפים נהרגים. אלפים, אנשים אין להם מה לאכול. אין, תקועים בלי אוכל, בלי דלק, בלי כסף, בלי כלום, חורבן. פוטין אתמול אמר, הוא לא צוחק. אמר, מאיימים עליי בעולם, אין בעיה. הוא אמר לאנשים אצלו, תכינו את הפצצה הגרעינית. אבל אדם הזה משוגע כל הראש, זה לא רואה בעיניים, הוא לא... זאת אומרת שלפני העיניים שלנו נראה, זהו, חבר'ה. אז אנחנו מצפים לרגעים, ודאי, אדם צריך לחכות וציפית לישוע, כן. ומה הגמרא אומרת? אומרת הגמרא, יבוא ימי שאין לי בהם חפץ, זה ימות המשיח. למה? למה אין לי בהם חפץ? כי אז לא יהיה לו מצוות, ולא, אין כלום, זהו. נגמר היצר הרע, ומי שעושה מצווה, חזק וברוך, כאילו, בסדר, עשית מצווה, כאילו, זה התענוג שלך. אתה מבין שזה ענה? אתה אומר לך, עכשיו אחד אוכל אצלך סטייק בבית, אומר לו, אשריך, כל הכבוד, אכלת סטייק, באמת, כל הכבוד. ממש מודה לך, אולי תאכל עוד אחד, באמת. אחד בא, בקח מהבית שלך שקית מלאה, 100 דולר. תודה רבה שלקחת, קח עוד קצת. וזורים, כן. זה לא צריך להגיד, זה פשוט, פשיטה. לעתיד לבוא, האדם יתענג. אז זה ימים שאין לי בהם חפץ. למה אין לי בהם חפץ? אומר הבעל שם טוב, דע לך, יבואו ימים שאין לי בהם חפץ. כל יהודי ויהודי מבין, יתגעגע לימים של עבודת השם עם מלחמה עם יצר הרע. הוא ירגיש את הגעגועים לתפילה שהיה מתאמץ. הוא ירגיש את הגעגועים לתפילה שהיה מתאמץ לכוון, מתאמץ לקום לתפילה, מתאמץ לעשות מצווה.